קראתי למה שכתבתי לא לסובב את הגב. ובחרתי לו מוטו מתוך מה שפרימו לוי כתב בתוך הספר. קלאוזנר מראה לי את התחתית של המסטינג שלו. שם, היכן שאחרים חורטים את המספר שלהם, ואלברטו ואני חרטנו את שמותינו, כתב קלאוזנר, אל תנסה להבין. ברור שהתזכורת הזאת הרועמת, ברור שהתזכורת הזאת רועמת את המאמץ הכביר להבין. זה אולי מוזר, אבל הדימוי הפנימי שלי לכתיבתו של פרימו לוי בכלל, ולאם זה אדם בפרט, הוא כאילו יושב עם גיטרה וספק מספר ספק שר. זה בכלל קורה בצריף כמו שהיה בקיבוץ, למרות שכשיצא עם זה אדם בעברית, כבר מזמן הייתי בתל אביב. ואנחנו יושבים למרגלותיו, מעט אנשים, איכשהו נקלענו לשם, במקרה, במזל, ולא כי נבחרנו, ושותים בצמה של ממש את דבריו ושירתו. שרק לא יפסיק. שירתו מספרת על מאורעות האיומים, אבל היא כל כך מענגת ומנחמת, לא בגלל שאופטימי, אני לא בטוחה שאופטימי, אלא בגלל דרך החקירה וההתבוננות שלו על העולם. אנחנו מרגישים שהזוועות בעולם הרבה יותר נסבלות כשהוא ודבריו קרובים כל כך לאוזנינו, דווקא כי הוא רואה כל כך בפיכחון ולכן למרחקים. אנחנו לא יכולים להפסיק להקשיב כי אנחנו מרגישים בכל שורה נבין יותר. איך זה יכול להיות שהשירה הזאת היא בכלל פרוזה שעשויה מעדות וחקירה? פרימו לוי כותב שם בין היתר, אנחנו מבקשים לבדוק איך היה הלאגר, גם ובעיקר ניסוי ביולוגי וחברתי עצום. בעמוד המקדים לספר הוא כותב שהספר יכול להוות מחקר נינוח של כמה היבטים של נפש האדם. אם זה אדם, אם זה אדם, הוא ספר מזהיר וחד פעמי, שמצליח ללכוד ולנסח את הטעם של החיים בפחות מ-200 עמודים בעברית, שמחזיק עולמות שלמים של עובדות, תובנות, מכלילות, פרטים של מציאות אבסורדית וחוקיה שהתקיימה בלאגר. ספר שמספר בקצבים שונים, בגוף יחיד ובגוף רבים, מההתחלה, מהלכידה באיטליה, המחנה, משלוחי היהודים בקרונות החתומים, השער המפורסם של אושוויץ, הסלקציות, המקלחות, המכרעות, העבודה, הקור, הרעב, אולמות השינה, הקימות בלילה, הקימה בבוקר, סידור המיטה, השמועות, השיחות, הבגדים, הנעליים, הכפתורים, המסטינג, הקף, הסחר, חדרי החולים, הרעש, הצפיפות, הייאוש, המוות. הכל מתואר בתובנות הנפלאות ביותר על טבע האדם ובפרטי פרטים מחכימים. על הנאצים כמעט ואינו כותב, אין טעם. הם לא מושא החקירה. לא עליהם נשאלות טילי השאלות אם זה אדם. עלינו הן נשאלות. הכל ער וחי כל כך. ובתוך העדות הזאת בוקע בחלומות המסויטים בלילות בלאגר הצורך, הדחף, לספר. אותו סיוט שאולי גם המניע ולבטח המנוע לכתיבתו לעתיד המאוד קרוב לבוא של פרימו לוי. אני קוראת כאן עם קיצורים את אותו חלום מסויט בשינה מסויטת של הישנים הצפופים בלאגר על הדרגשים. סיוט שמתחיל מנחירות השכן המתערבבות עם רעשי הרכבת של עבודות המחנה. פה אני מתחילה. הנה עומדת אחותי וכמה חברים לא מזוהים שלי ואנשים רבים אחרים וכולם עומדים ומאזינים לי. אני מספר בהרחבה גם על הרעב שלנו, על בדיקת הכינים, על הקאפו שחבד באף שלי. זאת הנאה עזה שאין להביעה במילים להימצא בבית שלי בין אנשים ידידותיים ושיש לי כל כך הרבה לספר. אבל איני יכול לא להבחין שהמאזינים שלי לא עוקבים אחריי. למעשה הם מרגישים לגמרי. הם מדברים ביניהם בבלבול על דברים אחרים, כאילו איני כאן. אחותי מתבוננת בי, קמה והולכת בלי לומר מילה. ואז נולד בתוכי צער גלמוד,
כמו אותם כאבים מהילדות המוקדמת. זה כאב במצבו הטהור, לא מהול בתחושת המציאות ובפלישתם של אירועים חיצוניים. אני פוקח את עיניי בכוונה תחילה, כדי שתהיה לפניי ערובה לכך שאני אכן ער. החלום עומד מולי, עדיין חם, ואני, אף שאני ער, עדיין מלא וגדוש במצוקה שבו. ואז אני נזכר שזה לא סתם חלום, אלא שמאז שאני כאן כבר חלמתי אותו, ולא פעם אחת, אלא פעמים רבות, בווריאציות קלות של רקע ופרטים. עכשיו אני בצלילות מלאה, ואני נזכר גם שכבר סיפרתי אותו לאלברטו, וכי הוא אישר באוזניי לפליאתי שזה גם החלום שלו, והחלום של רבים אחרים, אולי של כולם. מדוע קורה הדבר? מדוע הכאב של כל הימים כולם מתרגם שוב ושוב בחלומות שלנו לסצנה החוזרת על עצמה של הסיפור שמסופר ולא מאזינים לו? פרימו לוי היה בן 24 כשנלכד על ידי הנאצים, בן 25 בשחרור הלאגר. עם זה אדם נכתב בקרבה בלתי נתפסת לאירועים והוגש להוצאה לאורנאוטי כבר ב-1947. אבל כמו בהמשך הסיוטים בלאגר, הספר נדחה על ידי ההוצאה. וגם כשיצא לאור בהוצאה קטנה דה סילבה, כמעט ולא נמכר. העותקים שנותרו טבעו בשיטפון. רק ב-57 יצא עם זה אדם שוב בינאוטי. הוא תורגם לאנגלית ב-59, ואחר כך במהלך השנים תורגם לעשרות שפות נוספות. בעברית הוא יצא רק ב-88 בהוצאת עם עובד. קשה לחשוב על תנועה הפוכה יותר מסיבוב הגב למספר, מאשר 70 העמודים שמנחם פרי כתב על פרימו לוי. אם הסיוט של לוי היה שלא יקשיבו לו, הרי שאין הקשבה עמוקה ומלאה מזו. אחרית הדבר מלאת, לא אחרית דבר, מסה, אחרית הדבר מלאת מעוף, פרטים ותגליות, ובסופה הפתעה נפלאה שיכולה להתקיים רק בספרות. לחוב לתורת הספרות הגעתי בעקבות ספרי וחוברות סימן קריאה, שליוו והנחו את קריאתי מהרגע שהתחלתי לקרוא ספרים למבוגרים באמצע שנות ה-70 בקיבוץ רחוק מתל אביב. אותם ספרים שהיה צריך להדק באתר אחרי שהתפרקו במשך הקריאה הראשונה. אבל אי אפשר היה לוותר עליהם. לכן אני מכירה את גבי הספרים של פרי עשרות שנים. אחרית הדבר הזאת שונה במהותה. נדמה לי שיכולתי לשמוע בקינה על ההחמצה של פרי, על כך שלא הכיר את פרימו לוי בחייו. אבל אני הרגשתי מתיקות נפלאה בשביל פרימו לוי, שככה הוא מלווה אחרי מותו. ואין סופר שמגיע לו יותר, ובעיקר מגיע לקוראיו כתקווה, שספרו יזכה בחיי כמה שיותר נצח מאשר פרימו לוי. מחר ימלאו 5 חודשים מאותו 7 באוקטובר ארור, החטופים עוד שם ומשפחותיהם ממש כאן מעבר לדלת, בינינו עוד העקורים, החללים, ההרוגים והפצועים. ואפרופו סיבוב הגב, כפיל ענק, עצוב וחולה שבחדר, מקופלת כאן בינינו בערב הזה גם עזה, שאליה מישיר מרון רפופורט, מתרגם הספר הזה את עיניו, מתבונן בה ומדבר, גם בכתיבה ובעריכה בשיחה מקומית, וגם כמייסד שותף של תנועת ארץ לכולם. אני לא יכולה לראות כצירוף מקרים מתרגומו הנהדר של מרון רפופורט את פרימו לוי לעברית, לא רק בספר הזה. נוכחותו של פרימו לוי בעולם, גם כשהוא מת וחי כאן בזכות התרגום וההוצאה מחדש, ספריו בכלל ועם זה אדם בפרט, הם כמו אנטידוט לרעל, לשקרים ולהכחשות. נותר רק להתפלל שלא ידביקו על ספרו מדבקה שחורה או אולי בכלל טלאי צהוב ועליה כיתוב ראו זהרתם, ספרות טריגרית. תודה לכל העושים במלאכה.